שלום חברים, היום אני אעשה אנבוקסינג לחבילה שקיבלתי מהאיביי ובואו נתחיל. אוקיי, זה כבל של HDMI שלי, הוא סוג של נשבר לו הקצוות, והייתי צריך אחד חדש. הבנתי. הכבל נראה איכותי, מרגיש איכותי גם. אוקיי. זה 1.8 מטר, זה לא נכנס במרחק של המצלמה. בא עם סובבים כאלה. רשום פה שם, לא יודע, אולי זה בסינית. פוקוס יקלוט את זה. טוב, לא יודע, לא נראה שפלט. כן, HDMI רגיל עם שתי הצדדים. וזהו, נראה איכותי, מרגיש איכותי. וזה הכל. תודה לכם על הצפייה, אם אהבתם תנו בלייק, ואם אתם רוצים להמשיך לראות עוד סרטונים כאלה, תלחצו על כפתור הסאב. תודה שצפיתם, ביי ביי.